אז היום בסרטון אני אלמד אתכם איך להחליף סקינים בחינם. אז בואו נתחיל. אבל רק שנייה לפני שהסרטון מתחיל, אשמח אם תירשמו לערוץ, זה בחינם. אז בואו נתחיל. אז הדבר הראשון שבעצם נצטרך לעשות זה להיכנס לגוגל. ואז עכשיו נרשום בחיפוש T-Launcher Skins, ממש בצורה כזאתי. נלחץ על זה ונלחץ על הקישור הראשון. למי שאין כוח להגיע למקום הזה, יש קישור בתיאור. אז עכשיו בעצם יש לכם פה מבחר של סקינים, אתם יכולים לבחור איזה סקין שאתם רק רוצים. לדוגמה, אם אני רוצה את הסקין הזה, אני מסתכל קצת עליו, בודק אותו ולוחץ על הורד. כפי שאתם רואים, הסקין ירד לי. אז עכשיו בעצם מה שאני אעשה זה ללחץ על כפתור ההירשם, אכניס פה את שם המיינקראפט שלי, פה אני אכניס את האימייל שלי, פה אני אכניס סיסמה, איזה סיסמה שאני רק רוצה, ופה אני אכניס עוד סיסמה, איזה שאני רק רוצה, העיקר ששתיהם יהיו תואמות. ולשכח בסוף ללחוץ על I'm not robot כי אנחנו לא רובוטים. ואז אחרי זה תלחץ על כפתור הירשם. אוקיי, אז עכשיו בעצם זה יגיע לי לאזור המשתמש. מה שאני בעצם עושה זה לוחץ על העל סקין, לוקח את הסקין שלי מההורדות. כפי שאתם רואים, הסקין שלי פה במיינקראפט. אוקיי, אז עכשיו בעצם נכנסתי למיינקראפט עם אותו שם משתמש שרשמתי בהתחלה. Flashback. הכניס פה את שם המיינקראפט שלי. End of flashback. אני אכנס לעולם רגיל, וכפי שאתם רואים, אני עם הסקין שלי. בדיוק הסקין ששמתי, אז כן, יש לכם סקין. ואם אתם רוצים מדריך לטקסטורות, בואו נגיע לסרטון הזה ל-20 לייקים. ויש לכם מדריך לטקסטורות. אז זה היה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.